זה היה בשנת 2000, בנובמבר 2000. הלכתי לעבודה, תחושות הבטן שלי לא היו טובות. הרגשתי שמשהו מאוד, איזה אסון עומד לנחות עליי. ואני הגעתי לעבודה והתקשרתי אליו בטלפון, הטלפון לא ענה לי, ומאז הבטן התהפכה לי, הרגשתי שזהו זה, משהו קרה. וכשראיתי את שני קציני העיר באים, ידעתי שמשלחת מלאכי רעים הגיעה אליי. הוא יצא בבוקר לבסיס, הוא שירת בענתות, שזה 3 דקות נסיעה מהבית. הוא תכנן להגיע מוקדם, והחבר שרצה להביא אותו הוא גם חייל, חבר שלו, רצה להביא אותו הביתה. הוא נסע במהירות מופרזת, הוא יצא לעקיפה, הוא נתקל במעקי בטיחות, והוא אסף לא היה חגור, ומעוצמת המהירות הדלתות נפתחו, ואסף אף. והראש שלו נחבט באבן מאוד גדולה, והוא נהרג במקום. פתחתי בצעקות שבר נוראיות. כל זה בשביל תאונה טיפשית ומיותרת, בשביל שוויץ של נהג שלא ידע לא ללחוץ חזק על דוושת הגז. אני איבדתי את הבן האהוב שלי. אני כל פעם שאני אדבר על זה, אני ארגיש שזה כמו היום הראשון ממש, כאילו עכשיו הודיעו לי. חור גדול. אני לא חושבת שאי פעם נוכל לסגור את החור הזה. אמרתי לו כל הזמן, אסף, אם יקרה משהו, לא נוכל להחזיר את הגלגל אחורה. מוות זה מוות. אני מבקשת ממך בתור נהג, כל הזמן, תפקח עין, שים חגורה, תיזהר, תשים לב לתמרורים. אם אתה עייף, אז תעצור למנוחה, תשתה, אפילו תאחר. רק תחזור בשלום הביתה. גידלתי ילדים ממש לתפארת. ילדים שיש להם מוסר ושיש להם אהבה על הארץ שלנו והכל, אבל כל מה שהשקעתי וכל מה שהתאמצתי וכל מה שעשיתי, הכל ירד לטמיון. וקיבלתי ילד בארון.